נראה לי שזו חקלאות ימית. זה חקלאות ימית, זה גידול דגים בתוך הים, שזה... היו עם זה בעיות באילת הרי. אז מה נראה לכם? זה חקלאות ימית? באילת זה הרס את השוניות, אבל כאן יכול להיות שאין בעיה. לא יודעת, יכול להיות שאין להם כאן בעיה בגלל שאין שוניות. לא, אין כאן. אלמוגים הכוונה, שוניות אלמוגים.